שבאתם ושעזבתם את הכל, את הפגישות, את השיחות, את החילות שבעיתון, את גידיגו, את הנשילון ואת שיחות הטלפון. אין לכם מושג איך אני מכבדת את זה שאתם באתם עד לכאן. זה באמת מכל הלב. אני יודעת מה זה לגמור בתיק ותק, וזה אחרי יום עבודה, ולהשכיב את הילדים ולעזוב את כל תוכניות הטלוויזיה ולעשות את הקידוש בצ'יק צ'ק ולמצוא בייביסיטר וטנק דלק וחנייה ולבוא עד לפה ולשבת ככה מולי. קטונתי. בן אדם צריך להסתפק במה שאלוהים נתן לו. אנחנו כולנו רוצים בדיוק את מה שאין לנו. זה נכון, תחשבו על זה. אנשים שער חלק רוצים שער מטולטל, אנשים שער מטולטל רוצים שער חלק, ואנשים קרחת רוצים שכולם יהיו עיוורים. ואני החלום שלי להיות פעם אחת בפלייבוי. מה יכול להיות? בעמוד המרכזי, אתה פותח, אתה רואה שם אותי. בדאבל ספרד הזה ככה, בפוזה הזאת עם הרגליי, אוי. ראיתם אותם? את החתיכות עם הפוזה הזאת? הן לא צריכות ללכת לגיניקולוג, הן שולחות תמונה. ובעלי מסתכל בפלייבוי שעות, מסתכל, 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 אני אומרת לו, יפות, אה? הוא אומר... אלק! הייתי מחברת אותו למכונת אמת, כל הפיוזים של רידינג, דזזזדנג. לא אומר לי, מה פתאום? אני קונה את הפלייבוי בשביל המאמרים. אלק! כמו שאני הולכת לדיזינגוף סנטר בשביל המדרגות הנאות. מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? הן יפהפיות. ומה משגע אותי אצל הפצצות האלה שהן לא צריכות לעשות כלום, רק ללכת. ההילוך הזה עושה להם את כל העבודה. זדק. השפיל הזה בפה. אין, הן נכנסות לחדר, זקעת שם. נעים מאוד, תמי בנמי, ירזדו, זהו. ואני נכנסת לכל חדר, שלום, אומרים שלום, חפשים. אני אומרת, אוקיי חבר'ה, זה נכון, אני נמוכה, אבל מה אני פיתוניה? זה נכון, זה ידוע, אני נמוכה, אני בצבא החיילת היחידה שרחצה את הסירים מבפנים. וגם היום התחתנתי כבר, ילדים הכל, אבל הגובה, אין מה לעשות, זה ככה. הנה, לפני שבוע אני הולכת לסרט, שורה לפניי יושבים זוג, גם גבוהים, גם עם הדוד הזה של הפופקורן, גם מתחבקים ומתנשקים, ואני מנסה לראות את הסרט מהצד, מלמעלה, מלמטה. אני אומרת להם, חבר'ה, דיר בלק, אני לא רואה את הסרט, אתם לא יכולים לעשות את זה בבית. הוא אומר לי, לא, אשתי שם. ברגעים כאלה אני אומרת, רגע אחד, זה נכון, תמי בנמי יפהפייה, פצצה, ספיר קאופמן, אלוהית, יעל אבוקסיס, פצצה, הכל נכון, אבל את מי באתם לראות? זה הכל. תודה שבאתם, תודה שבאתם, ושעזבתם את הכל, את הילדים, את הכלים, שנשארו מיום אתמול, את החברים, את הכבלים, ואת הסרט הכחול. יש כבר לכולם פה כבלים? על הרוב יש? כן, איך מהרגע שיש כבלים? אין אף סרט שאתה רואה רצוף יותר מחמש דקות, אה? אתה יושב עם השלט רחק הזה? ואתה רוצה לראות קצת ספורט, קצת CNN, קצת חדשות, הילדים רוצים לראות את ה-MTV. אשתך רוצה לראות את הסדרות האלה, Young and Restless, Not Slending. את טופסיו, טופסיו, אוריתה זה טופסיו. חורחה לואיס, אוהב אותה. מהילד שלה, מצ'יטו ניניו, נו, נו, מטילה, נו, וסורילו, איך הוא אוהב אותה, סורילו. אך, אני אוהבת את זה, והמוזיקה הזאת יכולה לשגע לך את הלב. פרקט אקיירו, בעלי וכתיירו, הוא אוכל בננה ועושה לו חננה. פרקט אקיירו, פרקט... חרטה במילים, איך אפשר? עד שאתה מגיע, נשחק, נשחק, עד שאתה מגיע לסרט הכחול, אה? איזה ערוץ זה? תראה, אף אחד לא יודע פתאום. שלושה, לך יש שלושה? סידרת לך טלוויזיה כבר עם שלושה, שאתה... שאם אחד לא עובד, אופס על השני. ביג דיל, אה? יאי, שליבדיש, שליבדיש! יא, הלגה, יא, פריץ! דוס איס גוד גא... אז הילדים שלי כבר מדברים גרמנית, יותר טוב מעברית.
עברית, עכשיו בבית ספר זה מקצוע בחירה. אתה משתגע, נו, אתה רוצה שגם לך יצא משהו, בשביל מה חיכית את כל הלילה, בשביל מה שיחקת? נו, מה אתה אומר, אולי? אולי נעשה גם אנחנו משהו? את אומרת, לא, אני לא יכולה, כואב לי הראש. את אומר, מה אכפת לך בטיק-טק, לא תרגישי. את אומרת, לא, אני לא יכולה. הילדים יכולים פתאום להתעורר. את אומר, מה הילדים, מה להתעורר? הם בצבא. את אומרת, לא, אני לא יכולה. אמא שלי יכולה פתאום לבוא לבקר. את אומר, זה אמא שלך, היא כבר מזמן. לא, אני לא יכולה. בורח לי סידן. הנה, לפי התנועות האלה של הבנים, אני רואה שזה אותו דבר בכל מקום. מקבלים את התנועה הזאת של קרפיון לפני ראש השנה. לא, אני לא יכולה, ואני רוצה. אני ממש רוצה, אבל... קר לי, חם לי. השמיכה עם העיגול הזה, שאתה לא יודע איך הלילה זה נגמר שם בסוף כל... אני לא יכולה. אני לפני, אני שבוע אחרי. חוץ מזה, כמה אפשר? לא, אני אומרת באמת, כמה אפשר? עשינו את זה שבוע כמעט כל יום. בטח אתה אומר, כמעט ביום ראשון, כמעט ביום שני, כמעט ביום שלישי. תודה שבאתם, תודה שבאתם, תודה שבאתם על חשבון המנוחה של סוף היום. תודה שבאתם גם במקום הארוחה המשפחתית, ובאתם בי להיות איתי. תודה.